זה יום מן הימים. יש את אלוהים. אני אהנה מהחיים שלי. אני אהנה מהחיים היפים שלי. כי בחיים. הכל הולך. כי בחיים לא נשארים בחיים. מטעויות למד ויסתדר. בדיוק. המילים שאתם אומרים זה חכם, אבל אני אגיד לכם מילים יותר חכמות. בחיים שאנחנו חיים. החיים שאנחנו חיים. זה כבר לא... אומייגאד, אחי. וואטה. זה כבר לא כמו פעם. פעם היינו חיים ואומרים, יאללה, נלך עוד יום לבית ספר. אבל היום זה לא כמו פעם. היום אנחנו הולכים והיינו מתפללים שנחזור... אחי, תגיד את זה עכשיו באנגלית. If you want to go... עזוב לי, למה? say this life not before life. If you want something before life, put my dick in your hand. Put the up, put it... זה שיר של קוקסינלים, אחי. תשמע לי, אחי. אנחנו בבית ספר היינו אנשים תמימים מדי. תמימים כמו מה? תמימים כמו סלה. סלה? סלה שונה. אחי, שהגיחה לא ייפול. פטמה כרוכה. עכשיו. תעבוד בעדינות עם הגיחה, תעיף את השם, תעשו רוח. רגע, לא פתחתי אפילו. אתה מבין שאתה רק לבדוק? אחי, לא פתחתי אפילו. אני אגיד לך. אוקיי. לייק. יש הבדל? כן. זה לא פתוח אבל.